הרב, יש למשל בליקוטי מוהר"ן רשום, לא יודע אם זה בליקוטי מוהר"ן, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אז לא מקבלים את התשובה של הבן אדם. לפעמים האדם נופל בכל מיני תאוות, הוא מרגיש שהוא אנוס, אז הוא... אז זה צריך, בדיוק, צריך לדייק שם מה שכתוב. זה הגמרא אומרת. הגמרא אומרת, האומר, אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. מי שאומר, אני עכשיו הולך לעשות חטאים, יש תשובה. אני אלך עכשיו לאיזה מועדון, אסע לאיזה מקום, ואחר כך אני אחזור בתשובה, מה הבעיה? הכל בסדר. לא יעזרו לו לעשות תשובה. אבל זה כשאדם הולך במכוון. כשאדם הולך במכוון. אז על זה נאמר, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אתה מדבר על מצב אחר לגמרי. שאדם לא רוצה, משתדל לא לעשות. רק עובר מה שעובר. אז זה לא נקרא שהוא אומר, אחטא ואשוב. אז לכן זה עניין אחר לגמרי. הוא אומר את זה בתוך מהר. זה לא, לא, לא על, לא על זה חזל עמו, חזל עמו במפורש. מי שיכול לעמוד כנגד במלחמת היצר הרע. ואומר, אבל למה לי להילחם? למה לי להילחם? נקרא תיקון כללי אחרי זה. כן, כן. לא אחד, שתיים או שלוש. כן. הוא חושב, אפשר להסתדר עם הקדוש ברוך הוא. אז על זה נאמר... תשובה יהיה, לא שלמה. על זה כתוב, על זה חזל אומרים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. על זה זה נאמר. אז לא, כי אדם אתה הולך בכוונה לעשות את זה, אבל אם אדם עובר עליו מה שעובר עליו ונופל במה שנופל מתוך מלחמות, זה לא... זה לא, לא מדובר עליו. לא מדובר עליו. זה בוודאי ככה, זה... אבל זה... אם הוא נגיד אחד שעושה דווקא, למה יהיה? זה נכון, זה נכון, גם לא יהיה תשובה, אבל כבר זה יהיה דבר אחר. אבל היום כמעט אין מציאות של אדם אומר, אני הולך לעשות חטא, הוא אומר ככה בישוב הדעת. איזה מי ירמי זה נמצא? זה צריך אולי, צריך לבס אחד בדור. רק אם זרקו עליו איזה שולחן, משהו ששיקרו אותו לגמרי. אז הוא כבר... האם האדם משיגרון? אז זה לא, אז זה לא, גם זה, גם לא זה דברי הגמרא. זה לא דברי הגמרא. אתה אומר, איזה מסתדר מהרשע לסיפה, מהרשע לסיפה. יכול להיות, תראה, אני באמת לא יודע, אבל בפשטות, בפשטות, בברסלב, יש את ההיצעה הזאת, את הדרך הזאת. אין מצבים על מסירות נפש. כשאדם בא ואומר, שואל שאלה אם לעשות מסירות נפש בדבר מסוים, לא אומרים לו לעשות. זה היום הלכה למעשה. זה היום הלכה למעשה הדבר הזה. והסיבה היא שחייב להיות דבר ככה, שמסירות נפש חייב לבוא מתוך התעוררות של האדם. אסור להגיד לבן אדם הלכה. זה, יש סדרים בעבודת השם, יש כל מיני סדרים, חוקים, כללים. לעשות מסירות נפש זה חייב לבוא מתוך התעוררות של האדם. כמו עם פנחס, שהלך והרג את זמרי. אז זה מסירות נפש, כי הוא היה בסכנה גדולה. הקדוש ברוך הוא עושה לו ניסים שהוא לא מת שם. אז הקדוש ברוך הוא השכח ממשה את ההלכה, כדי שזה יתעורר הכל מתוך פנחס עצמו. הדבר הזה. עכשיו, לגבי מה שהוא אומר, אני אומר את זה בסברה. אפשר לחשוב על זה ולעיין בזה. שרבי נתן אומר שעיקר נקודת המסירות נפש שעליה לא שואלים ועליה לא מבררים זה הנסיעה לצדיק בראש השנה. זה מה שאני מבין ככה מתוך דברי רבי נתן פה. הוא כותב אבל כאילו שהצדיק אפילו יכול לצוות עליו שלא לעשות את המסירות נפש הזה, הוא לא חייב להקשיב, אחרי הוא כותב שכל מה שהצדיק מצווה צריך להקשיב. אתה אומר, ככה, לגבי ראש השנה זה ידוע. מה? תראה לי. זה ידוע, לגבי ראש השנה... אני חושב שרבי נתן, עיקר הכוונה שרבי נתן הביא דוגמה הלכה למעשה שלא צריך לשמוע על הצדיק ואת עיקר הדוגמה. רבי נתן אומר, רבי נתן לא בא בדיבור השני, לא בא לחלוק על הדיבור הראשון. כאן קצת כיוון כזה, שהוא לא בא לחלוק על הכיוון, על הדיבור הראשון. אלא הוא בא להגיד שהעיקר הדבר שלא צריך להקשיב לצדיק זה בעניין של הנסיעה לראש השנה. בדברים אחרים תמיד האדם צריך לברר את זה. איפה, מה נקודת האמת, מה לא נקודת... יותר צריך להיזהר ולברר את זה. בראש השנה אני אומר לכם הלכה למעשה. בראש השנה לא צריך להקשיב לצדיק. זה ודאי. לא צריך להקשיב
הצדיק? כן. שאם, אפילו אם הצדיק יגיד לך לא לנסוע אליו בראש השנה, אל תקשיב, לא תיסע אליו. היה מעשה בחיי... לא, לא. הכוונה, לא, הלכה היא לנסוע. הלכה היא לנסוע. אם הוא יגיד לך לא לנסוע, אל תשמע לו. היה מעשה ששאלו את רבנו, היה מישהו ששאל את רבנו, סיפר שיש לו מיניות גדולות מלבוא אליו לראש השנה, אז רבנו אמר לו, אל תבוא. באמת, אם כאלה, יש לך עניינים רוחניים גדולים, אל תבוא. אחר כך רבנו אמר שזה היה הפסד גדול מאוד שהוא לא בא. ורבנו אמר לו לא לבוא. אז זה מה שהוא אומר פה, אני חושב שהכוונה היא, של, שרבי נתן כתב את זה, שלגבי כל מיני מצבים, כל מיני עניינים, צריך לראות, לברר מה הכוונה של הדברים. האם זה המסירות נפש שהצדיק ציווה, או לא. אבל ודאי דבר אחד, דבר אחד ודאי. בעניין ראש השנה אין שום ספק, שמה זה ודאי השאלה. גם אם יגיד לך לא לבוא, אל תשמע מכל. כל מה שהצדיק מצווה צריך לעשות, מצד שני הוא כותב... לא, אני אומר, היום הלכה למעשה. היום הלכה למעשה, מאז שהתקרבתי לבוסר, ואני זוכר את זה, שבבוסר אומרים, לא אומרים לבן אדם, תעשה מסירות נפש. לא מצווים עליו לעשות מסירות נפש. אז גם אם הצדיק כאילו מצווה לא לעשות את זה, יכול להיות שאפשר כאילו, אם זה מסירות נפש, כאילו צריך לעשות את זה מעצמו? כן, כן. מה? אדם יש לו שיר. אין לכן עמי. לכן באמת לא, אנחנו כל החיים בעבודה של בירור נקודת האמת. זה, אני אסביר, בהרבה מצבים, בהרבה מקרים בחיים אנחנו לא יודעים מה נקודת האמת. ככה שמנהיג את העולם. אבל כשאדם הולך, מחפש את האמת מצד עצמו, מתבודד, שיחות חברים, לימוד תורה, מקושר עם הצדיק, משמיים עוזרים לאדם, יש סיוע מיוחד לאדם שכשהוא יגיע למקומות האלה, משמיים יסייעו לו להגיע לנקודת האמת. וגם אם הוא יטעה, יעזרו לו לראות שהוא טעה, ושהוא יוכל לחזור לדרך. כי בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. אז באמת אנחנו לא תמיד יודעים. זה אין בזה, זה אין הבטחה, אין עצה, אין שום דרך שנדע בוודאות שתמיד אנחנו יודעים את האמת, או זה, אין כזה דבר. זה כל הזמן, כל הדרך היא ערפל. נכון, נכון. יש פה על האמת של האמת ואמת לאמיתה, שהיסוד לראש השנה זה אמת לאמיתה. כמו שפעם רבי נתן רצה להיות, שאל את רבנו אם להיות ברבנות, אז הוא שאל אותו אם זה אמת או אמת לאמיתה. זה קשור לזה, כן. זה קשור לזה. רבי נתן רצה להגיד לנו שכל ראש השנה זה אמת לאמיתה, ומסיבות נפש הדברים אחרים, אולי זה לא אמת. צריך לברר את זה, כן. כאן זה. אבל אפשר לראות לפעמים שפתאום צדיקי הדור אומרים לבן אדם לעשות משהו כנגד הרצונות שלו. לא כנגד הרצונות שלו, הוא מרגיש עכשיו סתם ממנו שזה לא המקום שלו, והצדיק יכול להגיד לי, פתאום הרב יכול להגיד לי, תעשה ככה ותעשה ככה, אז... זה... אתה צודק. איפה מבטא הדעת הורה בעצם? לא, שנייה. רגע, שנייה. אתה צודק מה שאתה אומר, לכן צריך... אז זה עוד קושייה לרב. יש כל כך הרבה קושיות, עוד אחת. לא, וזה לא רק הרב, אני ראיתי את זה גם אצלות כמה... כן. לא מרגיש משהו שלם איתו, ואתה מרגיש שזה טיפה מסירות נפש. לפעמים, כן, נכון. יהיה, אתה צודק. יש כזה בחינה שהיום צריך לבוא לבן אדם בתוקף, לצוות עליו, תעשה, זה, כן רוצה, לא רוצה, אז תתאבד. ויש כן, אנחנו כן רואים שעושים את זה. זה, אני אגיד לכם, למה הצדיקים עושים את זה? כי הצדיקים לפעמים רואים שיש על האדם קליפה. הם רואים את האמת לאמיתה, רואים שיש עליו קליפה, לא נותנת לו לעשות. על ידי הציווי הזה, הם יכוונים לשבור את הקליפה שיש עליו. ובאמת הרבה פעמים ראינו את זה ממש עין בעין, שזה, עם הרב ראינו שזה קורה, הנקודה הזאת. לכן, אתה רואה, אפילו זה הדבר, לכאורה, שמה שאתה אומר זה לכאורה קושייה. הנה, אתה רואה היום שכן מצווים למסירות נפש. אז, באמת יש כמצב שכן, ראינו בעינינו הרבה פעמים שהצדיקים מצווים על מסירות נפש. חבר עכשיו אצל הרב, חבר עכשיו נמצא בעם מצווים אצל הרב, אז הוא אמר לו לבלבולים. מי? חבר שלי. אה.
מכיר אותו, אז הוא היה אצל הרב, אז הוא אמר לרב על הבלבולים שיש לו עם זה, אז הרב אמר לו, זה התיקון שלנו, תדע לך שזה התיקון שלנו. הבלבולים האלה זה התיקון שלנו, אתה צריך להיות איתה. זה בדיוק הקליפה שהוא אמר לו, זה קליפה כזאת שצריך לשבור אותה. זה מילים ככה שהוא אמר לו בדיוק. הרב, איך שוברים את הקליפות של הבלבולים והמחשבות והמעצבים? מה זאת אומרת? מבטלים את זה לגמרי. באמת, העצה, זאת אומרת, אין את זה לגמרי, זה בעזרת השם ממש, אולי היום בלילה, אולי מחר בבוקר, בעזרת השם, יכול להיות, מה? כמה דקות שיצרו? כמה דקות שיצרו את זה, כן. אותו טוב. עד אז, באמת זה תוקף הרבה. צריך לדעת, זה תוקף הרבה, זה המהות שעכשיו של התקופה. והיה ממש חושך, בלבולים, אדם פה. לכולם יש את זה. כן, כן, אני אומר, לכולם יש את זה. זה, אני אומר, זה חלק מהמהות של התקופה. זה יורד משמיים. שיורד, ששבת יורדת לעולם, מישהו יכול לעצור את השבת? אי אפשר, לא ראינו איזה יהודי שבנה איזה מכשיר או איזה כלי, איזה קרינה לעצור את השבת. אי אפשר. לפני שנכנס שבת, אתה יודע מה אחד הדברים הכי קשים? זה הבלבולים לפני. לכן יש הרבה בעיות של ניסיונות בשלום בית, עצבנים, האישה צועקת, את זה, איך מכניסים את השבת הכי נוח. עכשיו אנחנו בבלבולים האלה לפני שכניסת שבת, לפני האלף השביעית. מה העצה? מה העצה? להרבות בדיבור עם השם. אדם שיזכה לדעת את הנקודה הזאת, לדבר עם השם, מה שעובר עליך, על כל אחד. אני לדבר, יש לך עכשיו, אתה לא יודע, אני צריך לעשות א' או ב', דבר עם השם על זה. תצעק לשם, תבקש מהשם. שם, אני רוצה לדעת את האמת שלך. כן יגידו לך, לא יגיד לך. התיקון הוא עצם העובדה שדיברת עם השם. לא משנה מה יהיה אחר כך. דיברת עם הקדוש ברוך הוא, תיקנת את זה. אדם יש לו עכשיו מידות לא טובות, תאוות, כל מיני בלבולים. ברגע שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, באותו רגע הוא מתקן את הדבר הזה. אפילו, צריך להגיד את זה בזהירות, שלא יקבלו מזה היתר. אבל אפילו אם חס ושלום אדם נמצא בעבירות, אם הוא יזכה באמת להתעורר בדיבורים, בתפילה, לצעקן לשם משם, גם יתקן את זה. רק לא אומרים את זה יותר מדי בכל רם, שאנשים לא יבינו מזה היתרים. אבל באמת עיקר התיקון היום זה ללכת עם דיבורים, עם רצונות. השם. תראה, זה לא נכון. זה לא נכון, אבל הקדוש ברוך הוא אומר... זה לא נכון להגיד. נכון, אתה צודק. זה לא נכון להגיד את זה, אבל אנחנו מבינים למה הם אומרים את זה. מרוב האיסורים שעוברים עליהם. זה לא, זה לא... אז תדע לך שהיום אני חושב... תעבוד לאדם צדיק, לא של ברסלב, הוא משתגע לנגיד מה זה. ככה חוזרים בתשובה? זה יותר טוב שלא היו חוזרים בתשובה, איזה מתפילות האלה. הוא הולך להתפצץ, הוא הולך להתבודד בשביל לפצץ את העולם. איזה התבודדויות. זה מה שיוצא מאומן של נושאים. יש איזה יהודי בירושלים, ברור השם, הוא עובר עליו הרבה, הוא כבר עובר את זה. זאת אומרת, הוא לא מציע לקדוש ברוך הוא לפצץ את העולם, אבל הוא אומר, אני לא מבין מה אני עושה פה, ואני לא מבין מה קורה פה, והוא אומר כל יום לקדוש, אני לא מבין מה אתה מחכה. אין פה כבר למי עוד מעט להביא. עכשיו, יש לו נקודה, יש לו דעת, יש לו מאוד דעת ליהודי הזה. יש לו נקודה כל הזמן לעורר את המרירות. אז ביום שישי האחרון, בצהריים, הוא הלך לעשות קניות, אבל היה לו חם עם הטלית הקטן, השאיר את הטלית בבית. פגש אותו איזה רב אחד שהוא מכיר אותו, מסתכל עליו ואומר לו, למה אתה לא הולך עם זה, עם טלית? אז הוא אומר לו, זהו, אין לי כבר כוח, אין לי כבר כוח, אני כבר 18 שנה הולך עם טלית, מה זה עזר לי? תראה, לא התקדם שום דבר. הוא נבהל, אמר לו, לא מדברים ככה. אמר, למה לא מדברים ככה? למה הקדוש ברוך הוא לא גואל אותנו? מקיצור, הם נכנסו בשוק של הבוכרים לכזאת שיחה, בדיוק עברתי שם, הם רצו לשתף אותי בשיחה, אמרתי, לא, זה יותר מדי גבוה, דיברתי במקומות כאלה גבוהים. אז אז אני אגיד לך משהו. גם שיגידו כזה דבר, זה גם תיקון גדול. בדיוק. העיקר זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. לגלות רצונות. להגיד לקדוש ברוך הוא, אני אומר לך, תפוצץ את העולם, כי אני לא יכול לסבול את העולם. מה אני יכול לעשות? עצמי בעולם גם אני יכול לסבול. יש אנשים היום שמדברים בהתבודדות ככה. שמעתי כאלה דברים, ממש. יוסי, אני מחפש את האנשים שלא מדברים ככה. אתה אומר שבאת שיש אנשים? כמעט כולם מדברים ככה. זהו, כמעט.
שנורמלי ידבר ככה? זה... נורמלי הוא מדבר, מי שלא נורמלי... זה באמת, באמת יש מצוקות גדולות מאוד. זה נכון מאוד, יש מצוקות מאוד גדולות. יום אחד עבדתי עם המנהלת שלי בעבודה, אז אמרתי לה, תראו שאני אקפוץ או שאת תקפץ, אחת מהשתיים ונגמור את הסיפור. מתאבדים ונגמר. שגיל, איך אתה מרגיש עכשיו, אחרי שדיברת את זה, איך אתה מרגיש עכשיו? יותר טוב. נכון? אתה עושה ככה לפני השם מברך. זהו, כל היום מדבר עם השם. יש, בפנימיות של התפילה, תמיד יש גם רוחניות יותר גבוהה מעצם הדבר. נסביר, לפעמים יש איזשהו מהלך רוחני מסוים והוא מאוד רוחני, אז אנחנו לא יכולים להשיג את המהלך הזה, לא יכולים להבין את זה, והקדוש ברוך רוצה שנפעל איזה פעולה. מה הוא עושה? הוא משלשל את המהלך הרוחני הזה, משתלשל לאיזה מציאות, מתלבש במציאות פרטית פה בעולם הזה, ואז אנחנו נתקלים איתו, אנחנו מרגישים איזשהו חיבור בלב, ברגש עם הדבר הזה, ובאמת על ידי החיבור אנחנו מתחברים עם הלבוש של הדבר. אבל מכיוון שיש שם עניין אחר, רוחני הרבה יותר גבוה, אז על ידי ההתחברות עם הלבוש באמת אנחנו גם מתחברים עם הפנימיות של הדבר ומתקנים למעלה תיקון מאוד גדול בדבר הזה. וזו נקודה מאוד נכונה מה שאתה אומר, זה באמת נכון, אין ספק. ודאי שיש פה משפטיך תאום רבה, אין ספק. ומה העניין הפרטי פה? בפשט אנחנו לא מבינים, בוודאי שאין שום סיבה שזה יהיה. וזה נכון, וזה מאוד נכון, שיש פה בעיניית עניין לעורר את כולם, לעורר באמת על תפילות על השכינה ועל הגאולה ועל עניין אחר. זה ודאי נכון. יש גם את העניין הפרטי שאנחנו לא יודעים אותו, כי זה חשבונות של הקדוש ברוך הוא נסתרים מאיתנו. אבל הדבר, ההנהגה הזאת, היא יכולה להשתלשל בדבר. ויש כזאת דרך שהקדוש ברוך הוא מוריד מעולם לעולם, מלבוש ללבוש, הנהגות רוחניות מאוד גבוהות, כדי שאנחנו נוכל להתחבר ולפעול עם ההנהגות האלה. זה אחד הפירושים עם הנביא יושע בן בארי, שהרי זה לכאורה סיפור מופלא ביותר, הסיפור הזה. יושע היה נביא מאוד מאוד גדול, ואמר לקדוש ברוך הוא, אמר לקדוש ברוך הוא, תעזוב אותנו, מה זה? תראה, על עם ישראל. ודאי שזה היה באיזה דקות, ובדאי שהיה לו גם כוונות רוחניות מאוד גבוהות. הוא לא התכוון כפשוטו לקדוש ברוך הוא, רצה לעורר איזה מידה. על הדיבור הזה, שלא נאמר בדרך הנכונה, לפי השגתנו, כן? מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? איזה מין דבר זה? קח לך את אשת זנונים, הוליד ארבעה ילדים ממנה, איך קראו לה? דובלה בת, מישהו זוכר את השם שלה? שרתי לה את זה, בת דובלה, הייתה בת דובלה. איך? מזכירים את זה בהפטרה, נדמה לי של שבת תשובה אם אני לא טועה, לא זוכר, יכול להיות שזה בשבת תשובה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, שלח אותו, איך זה יכול להיות? כזה צדיק גדול, למי עוד שלח אותו להתחתן? אחרי שהיה לו ארבעה ילדים ממנה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תגרש אותה. למי נשאה התחתנת? תגרש אותה. אז הוא אמר לו, עכשיו אתה אומר, הושע בן בארי אמר לו, איך אני אגרש אותה? יש לי ארבעה ילדים. אמר לו, לך יש ארבעה ילדים, ספק אם אתה יודע, אם הם בכלל שלך. אתה יודע שזה ספק. אתה משאיר אותה על החזקה, שאתה לא, כי אתה... מותר לך לא לגרש אותה, כי אין לך ראיות. אתה מבין? יש לך ספק מי עם הילדים שלך. אתה אומר לי, קשה לך לגרש אותה. אתה אמרת לי לגרש את עם ישראל? אז זה... אבל אתה יודע שיש כאלה שאמרו שהכל היה בחזיון. הרבה גדולי ישראל מאוד יצאו נגד זה, בתוקף. איך מעיזים להגיד על כזה דבר? אין מקרא יוצא מדי פשוטו. עכשיו, נתבונן בעומק של הדבר, מה היה... למה הקדוש ברוך הוא עושה כזה דבר? למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? מה? כדי שהושע ירגיש בחוויה, בתחושות הלב שלו, איזה מציאות עליונה. אמר לו, כדי להרגיש את המציאות העליונה שהשכינה בגלות,
ונשמות ישראל עכשיו רגל פה ורגל שם, אז הקדוש ברוך הוא מוריד את הצדיק למציאות, למציאות שיחווה את תחושת הבגידה בתוך הנפש שלו. עכשיו אתה תבין, כי אז מזה אתה אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לי, עכשיו בן מי, אתה תבין מה אני מרגיש. אני אגיד לך את זה, אתה תתפלל, אתה צדיק, אתה תתפלל, אבל אתה לא תרגיש את זה. לכן יש כזה, זה סדר הנהגה שמלבישים עניין רוחני מאוד מאוד גבוה, מלבישים את זה בתוך המציאות של העולם הזה. ובאמת, לכן זה בקשר למה שאתה שאלת. ודרך אגב, גם כשאנחנו מתפללים, כפשוטו, איהו לא חזלה, מזלה חזלה. בפנימיות הלב, אנחנו מרגישים שיש פה נקודה, ואנחנו גם מכוונים, בפנימיות אנחנו גם מכוונים על העניין הרוחני יותר גבוה. יש כזה תפילה, מה? מה? כן. איהו לא חזלה, מזלה חזלה. פה הוא כבר אפילו ראה את זה. הוא מרגיש את זה. כי הנשמה, יש, מה שאנחנו רואים, את ההתלבשות, זה בא מבחינת הנפש רוח נשמה. אבל יש לנו חיה יחידה שרואה באמת את הפנימיות ומרגישה גם את הפנימיות. לכן אנחנו באמת מחוברים גם עם פנימיות ההנהגה. עוד יותר בעומק הדבר, כתוב בספרים הקדושים, כל מציאות העולם זה התלבשות. כל מאורע ומאורע, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, זה בעצם איזשהו מהלך רוחני עליון שאנחנו צריכים לתקן אותו. ומה שקרה זה בדיוק ההתלבשות הזאת. אבל אנחנו לא מרגישים את זה ביום-יום, וגם לא חושבים על זה ביום-יום. כשקורה דברים כאלה, אז אנחנו מתעוררים להתבונן בעומק של הדבר. כן, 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 כן. גם על ה... כמובן, על הפשט, כן, וגם על הפנימיות, כן. בדיוק, בדיוק, כן, כן, כדי שאנחנו, זה נקרא, יש לאדם השגה, השכל, מחשבה, ויש את הלב. וידוע שהדבר הכי קשה זה להרגיש את זה, להרגיש את הדברים. אז הקדוש ברוך הוא מלביש מציאויות רוחניות בתמונות, בלבושים, פה בעולם הזה, כדי שאנחנו נתחבר ברגש ובלב עם הדבר הזה. וזה ככה דרך ההנהגה. לכן זה בעצם זה דמיונות. בהסתכלות הזאת, כל העולם הזה זה דמיון. זאת אומרת, זה דברים מאוד עמוקים. זה העניין של הנביאים, ביד נביאים אדמה. הקדוש ברוך היה מלביש להם עניינים רוחניים מאוד, מאוד גבוהים, היה מלביש להם בתוך מציאות של העולם הזה. ושם, פעם הזכרנו את זה בשלושת השבועות, שירמיהו הנביא, בזמן החורבן, הקדוש ברוך הוא שלח אותו למקום מחוץ לירושלים שנקרא ענתות. אמר לו, לך תקנה שדה שמה. כשהוא הלך לקנות את השדה, בינתיים החריבו את ירושלים ואת בית המקדש. כל הזמן שהוא הלך. כשהוא חזר והוא ראה את זה, אז שים לב, יש עכשיו גלות, כל עם ישראל גולה, מה אתה שלח את ירמיהו הנביא לקנות שדה? כשהוא חזר, אז הוא ראה את זה, הוא כל השנים הוא היה מטריע בעם ישראל, הוא ידע בנבואה שתהיה חורבן. הוא כל כך הצטער, הוא קרא את הבגדים שלו בקריאה נוראית ועלה בבחיות להר הבית. ואז הוא ראה אישה לבושה שחור, הולכת על החומות ובוכה. אז הוא אמר לה, הוא היה כל כך מר נפש, אז הוא אמר לה, מה את בוכה? הוא אמר לו, מה אתה בוכה? אז הוא אמר לה, אני בוכה על השכינה. אז הוא אמר לו, אני השכינה. אז היה, יראו לו, אתה מבין, את הצער למעלה, יראו לו בהתלבשות. זה בהתלבשות של תמונה בעולם הזה. אז האדם מתקשר הרבה יותר. אבל לפני זה הוא שלח אותו לקנות שדות, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא. מה? כביכול חס ושלום, מה אתה צוחק עליי? עושה מני צחוק? עכשיו כל עם ישראל יוצא לגלות, שלחת אותי לקנות שדה? מה יועיל לי עכשיו השדה הזה? אז אמר לו, שלחתי אותך לקנות שדה, שתדע עוד. עוד יקנו שדות ויקימו ערים ועוד ישבו זקנים וזקנות בירושלים. הוא כבר ניחם אותו בזה. אז גם את הנחמה הוא שלח אותו, שים לב, גם על הנחמה הוא עשה לו חוויה בזה, כאילו הרגשה בדבר הזה.